9:31, אנחנו בשיחה עם הרב עידית לב, הרב חיים נבון ודוקטור שחר דולב על מנהג התשליך. ואנחנו ננסה קצת להרחיב אותו ולהתאים בו טעם של חיינו המודרניים. הרב לב, המנהג הזה, יש פה משהו מצד אחד שכן הוא חלק מהלכות החיים המודרניות, כי העניין הזה של לקבל החלטות, להחליט החלטות, לנסות לתקן את דרכנו, זה משהו שהוא כן מאוד מודרני, כי אנחנו כל הזמן במין תהליך תיקון עצמי. מה זה ללכת לפסיכולוג אם לא תיקון עצמי? מה זה נניח ללכת להיות צמחוני, או לנסות להפסיק לקנות דברים שאנחנו לא זקוקים להם אם לא תיקון עצמי? את מצליחה לחבר בין התשליך של פעם לבין תשליך שצריך לעשות היום? אני חושבת שזה בסיס, אני חושבת שדברים קשורים, כמו שאמרת, אנחנו, זה שזה נוכח בחיים המודרניים, זה כי זה שם כבר כל כך הרבה שנים, וכי זאת התרבות שלנו וזאת המסורת שלנו. אני חושבת שההכרח הזה לעשות את זה בזמן קבוע כל שנה, יש בו מצד אחד קושי ומצד אחד יופי, כי זה לא בא מבפנים. זאת אומרת, יכול להיות מאוד שאם היינו צריכים לחכות שאנחנו נרצה להחליט את זאת החלטה, אז אולי היינו עושים את זה ואולי לא. אבל עצם ההכרח הזה, פעם בשנה לעצור ולחשוב מבחוץ, אני חושבת שיש בו המון יופי, וזה משהו שעוזר לנו לתקן ולראות דברים בחיים שלנו. אחרת אנחנו עלולים פשוט להמשיך הלאה ולא לשים לב. את אומרת, זו בעצם גדולתם של עשרת ימי תשובה. גם אם אתם אנשים שאפילו לא מגדירים עצמם כמאמינים, תשתמשו בכלי הנהדר הזה. אני חושבת שבכלל ביהדות יש הרבה כלים שאני מקווה שאנשים ישתמשו בהם. אני חושבת שהגדולה היא שבאמת אנחנו עוצרים וחושבים, ובעיניי הגדולה היא ההפרדה בין מצוות שבין אדם לחברו לבין מצוות שבין אדם למקום. כי עשרת ימי תשובה והתשליך הוא אמנם שמה, אולי לא בהכרח מדברים על ההבחנה הזאת, אבל עצם ההבחנה הזאת היא שאני צריכה לחשוב על איך אני מתייחסת לאדם אחר מצד אחד, ומצד שני שהמצוות שביני לבין אלוהים או בן אדם אחר יכול, שלא מאמין, יכול להתייחס לזה, למשהו שהוא בינו לבין עצמו, או למוסר שלו, זאת בעיניי הבחנה מאוד חשובה. כי מה שאנחנו עושים לאנשים אחרים, יש לו כל כך הרבה חשיבות, ואני חושבת שאותו אנחנו לא יכולים לשים בצד לעשרת ימי תשובה. ומה שאנחנו עושים בינינו ובין עצמנו, זה משהו שעוד יותר קל לנו לא לשים לב אליו. אם אני מתחייב לעצמי, לא יודעת, להתפלל 3 פעמים ביום ואני לא עומד בזה, אז זה ביני לבין עצמי ולא ביני לבין אף אחד אחר. ואז באמת פעם בשנה יש לי איזה מין זמן כזה לחשוב על כל הדברים האלה שהם רק ביני לבין עצמי. מה היית במישור האישי שלך, או הציבורי שלנו, מסלקת מעל חיינו, משליחה אותו? מה הוא הדבר שאת מסתכלת עליו ואת אומרת אני לא רוצה שיהיה איתנו בשנה הבאה? אני רוצה שלא יהיה יותר את העניין הזה שלא מתייחסים לאנשים כאל אנשים. אני חושבת שהדבר הכי נורא בחברה שלנו היום, וזה הבסיס של הבעיות שלנו, זה שאנחנו שכחנו שכולם נבראו בצלם אנוש, וכשבבראשית א' מדברים על בריאת האדם, לא מדברים על בריאת האדם היהודי, מדברים על בריאת האדם באשר הוא אדם. ואני חושבת שבתוך החברה שלנו, אם זה להסתכל על עניים, ואם זה להסתכל על פליטים, ואם זה להסתכל על כל אדם, ואם לפעמים אפילו, לא יודעת, בתוך בית ספר, כשמורה מסתכל על תלמיד, אנחנו שוכחים להסתכל ולחפש את הצלם אנוש שבבן אדם השני, ולנסות להתחבר אליו. אני חושבת שאם כל אחד, אם מפקידי אוצר ופקידי רשות הגירה והורים וחברים, זאת הייתה המטרה שלנו, אז החיים שלנו נראים אחרת.